פתחתי את הידיים ופשוט התפללתי ואמרתי לו, אבא, בבקשה ממך, אם אתה שומע אותי, וברור שאתה שומע אותי, בבקשה ממך שאני יצא מהגשם הזה יבשה. לא אכפת לי להירטב, אבל אבא, בבקשה תעזור לי. בבקשה תעזור לי. ועד עכשיו אני מבסוטה. כיף לי. איזה יום רטוב. יום שמח לכולם. וואי, זה כיף. תקשיבו, זה הרגשה טובה. בשבילי זה הרגשה טובה. אפילו שיש לי כאן עיגולצ'יק, לקחתי את היד שלי, שמתי במים, כאילו בגשם, ופשוט הרטבתי את המקום ואמרתי לבורא עולם, אבא בבקשה, שהדבר שיש לי פה יעבור לי במהרה. וכמו שאמא שלי תמיד אומרת, על דברים טובים נעשה ונצליח, ככה נרוויח, וזה מה זה כיף. פעם ראשונה אני מתרגשת ככה. יום טוב לכולם, יום חמישי שמח.